מה אתה שואל? השאלה שלי היא כזאת. יש תיאוריה שאומרת שכשאני רוצה את המציאות אז טוב לי, וכשאני לא רוצה את המציאות אז רע לי. מה הכוונה יש תיאוריה? מה זאת אומרת? זה מה ששמעתי ממך. לא, מה זאת אומרת יש תיאוריה כזאת? יש תיאוריה כזאת, לא? אתה חושב שהיא נכונה? אני חושב שהיא נכונה. שמה? שאם אני רוצה את המציאות אז טוב לי, וכשאני לא רוצה את המציאות אז רע לי. אוקיי. עכשיו השאלה שלי, למה כשאני רוצה את המציאות אז טוב לי, וכשאני לא רוצה את המציאות אז רע לי, ולדוגמה למה זה לא ההפך? שמה? כשאני לא רוצה את המציאות אז טוב לי, וכשאני רוצה את המציאות אז רע לי. מה האמת? אתה רוצה את האמת? רק את האמת. האמת היא, כשאתה לא רוצה את המציאות טוב לך, וכשאתה לא רוצה, לא, וכשאתה כן רוצה, רע לך. לא אמרת, אבל אוקיי. שקט. עכשיו בוא נסביר לך משהו. אתה מסכים שיש מצבים, יש מציאות? מסכים? מסכים. יש לך רצון? מסכים. לפעמים אתה רוצה, לפעמים אתה לא רוצה, עד כאן זה נכון? נכון. עכשיו, זה לא נכון, תקשיב, זה לא נכון שכשאתה רוצה את המציאות טוב לך, וכשאתה לא רוצה רע לך, זה לא נכון. אוקיי. זה לא נכון. נגיד לך מה כן נכון. כשאתה רוצה את המציאות, זה נקרא טוב. איך קוראים לזה? איך קוראים לזה? טוב, אתה רוצה לקרוא לזה תרנגול? תרנגול, איך אתה רוצה לקרוא לזה קוקוריקו? מה שאתה רוצה, תקרא לזה מה שאתה רוצה, לא משנה איך קוראים לזה, רק מילה, זה רק שם. Okay. זה לא שיש דבר כזה שקוראים לו טוב, שכשאתה רוצה את המציאות, אז טוב לך. לא, לא, טוב זה לא משהו אחר, זה אותו דבר, זה רק מילה נרדפת. אתה הבנת אותי? כן. Okay. אז מה גורם לזה שיהיה טוב? איך אומרים שולחן באנגלית, נגיד? אז מה גורם לזה? טייבל, נכון? נכון. עכשיו, למה שולחן זה טייבל? למה? אתה יכול לקרוא לזה, איך אתה רוצה לקרוא לזה? תקרא לזה בשם אחר, מה שבא לך. מה גורם לזה שיהיה לי טוב? לא, עוד פעם, יש מציאות? אוקיי. יש רצון. אוקיי. אתה רוצה את מה שקורה, מה שקורה אתה רוצה? יש תחושה. אוקיי. התחושה הזאת, איך בא לך שנקרא לה? איך בא לך שנקרא לה? טוב. סבא, אתה רוצה שנקרא לה רע? אוקיי. נקרא לה רע. מה שאתה רוצה, לא משנה איך אתה רוצה. אוקיי. עכשיו, אתה רוצה את התחושה הזאת, נכון? אוקיי. אבל לא אכפת לך איך קוראים לזה, מה זה משנה איך קוראים לזה? עובדתית, יש מציאות, אתה קיים ויש לך רצונות. כשקורה מה שאתה רוצה או אתה רוצה את מה שקורה, כשיש אתה מה, אתה מרגיש תחושה. Okay. תחושה. אתה רוצה את התחושה הזאת, נכון? איך קוראים לזה משנה? לא משנה, תקרא לך שבא לך. זה לא משנה. המילה טוב זה תיאור של משהו, זה לא משהו. אז אוקיי, אז מה זה שאתה... זה תיאור של משהו. לי להרגיש טוב. לא, טוב זה לא משהו, אין משהו שגורם לך להרגיש טוב. טוב זה... זה לא שיש... טוב זה תוצאה, לא? טוב זה תוצאה, לא? לא. אין דבר כזה טוב. טוב זה תיאור של משהו אחר. אוקיי, תיאור של משהו אחר, אבל איך אני מגיע לחוויית התיאור הזאת? תסתכל, יש מציאות. אוקיי. ורצון. סבבה. סבבה? יש מצבים שזה יש התאמה, ויש מצבים שאין התאמה. עד כאן זה ברור לך? יפה, כשיש התאמה, יש תחושה. כשאין התאמה אין תחושה, בוא נמציא מילה אחרת, בוא נקרא לתחושה הזאת, כשיש התאמה, איך נקרא לה, תמציא מילה אחרת? שולחן. זאת אומרת, כשיש התאמה זה נקרא שולחן, וכשאין התאמה נקרא לזה? כיסא. סבבה. מה השאלה שלך עכשיו? איך אתה מגיע לשולחן? זאת אומרת, איך אתה מגיע לשולחן? זה לא משהו. לא, תמציא מילה נגיד שלא קיימת, יום מוזר, בסדר? איך אני הופך להיות שולחן? איך אתה הופך להיות שולחן? אתה מתאים את המציאות לרצון, אתה רצון למציאות. כשהרצון למציאות מתאימים, יש תחושה, קוראים לזה יום מוזר. כשזה לא מתאימים, קוראים לזה ג'טרט, בסדר? ככה קוראים לזה עכשיו. מה אתה רוצה? אתה רוצה יום מוזר? אתה צריך או להתאים את המציאות או את הרצון. אתה רוצה ג'טרט? אז אתאים. זה הכל. הבנת? זה פשוט נקרא ככה? ככה קוראים לזה, זה רק השם של זה, זה לא משהו, זה לא איך אני משיג את זה, זה רק שם. אתה יכול לקרוא, אתה רוצה שם אחר? אבל כשאנחנו מדברים ביום יום, אז אנחנו שואלים איך אני משיג תחושה של טוב. כשמישהו אומר אני רוצה להרגיש טוב, הוא מתכוון להגיד איך אני משיג דבר שקוראים לזה טוב. הוא מתכוון להגיד איך אני משיג את התחושה שיש לי כשקורה מה שאני רוצה. הבנת? איך מה? איך אני משיג את התחושה? כשמישהו אומר איך אני מרגיש טוב, זה לא שיש חפץ שקוראים לו טוב, איך אני משיג אותו, איך אני משיג אותו. למה אני משיג אותו רק כשמה שאני רוצה? אני אפשר להשיג אותו בלי? זה לא שזה משהו בפני עצמו שאתה משיג אותו, אם יהיה מה שאתה רוצה, אתה תקבל את הטוב. זה לא משהו בפני עצמו, זה התיאור של התחושה. כשאתה אומר אני רוצה להרגיש טוב, אתה מתכוון להגיד אני רוצה להרגיש את התחושה שיש לי כשהמציאות כרצוני, שקוראים לזה טוב, זה רק שם. במקום להגיד למישהו, תקשיב, אני רוצה להרגיש שהכל כרצוני ולרצות את המציאות, במקום להגיד את זה, אתה אומר אני רוצה להרגיש טוב, אז הוא לבד מבין, הוא מתכוון להגיד למה שהוא מרגיש שהוא כל כרצונו. הבנת את זה? מה הבנת? בקיצור זה נקרא טוב, אתה בא בין הרצון למציאות, זה פשוט נקרא טוב, זה השם של זה.
זה לא שאם תתאים לרצון למציאות תרגיש טוב, זה פשוט, זה ככה. זה לא משהו שיוצא מזה. זה בדיוק. ככה קוראים לזה, אם תיבא לך שם, אז למה אומרים אני רוצה להרגיש טוב, כאילו זה משהו? אז שאומרים אני רוצה להרגיש טוב, מתכוונים שזה משהו בפני עצמו, כאילו רוצה להרגיש שכואבת לי אוזן, מתכוונים לזה, כאילו משהו ספציפי? לא, זה לא משהו ספציפי, זה לא, כאילו זה חפץ, הנה אני מרגיש את זה, אם יהיה לך את זה, תקבל את זה. לא, לא, אם יהיה לך את זה, קוראים לזה, זה השם שלו. עשו קיצור, תקשיב. כל פעם שאתה רוצה להגיד מכשיר סלולרי, אתה נגיד אומר פלאפון. זה שאתה עשו קיצור, הבנתי. עשו מילה, שאתה כאילו תבין מה הכוונה, אתה מבין? לא הבנתי רק את מה שאמרת, שאם אני רוצה להשיג משהו שנקרא טוב, כאילו, שאני רוצה להשיג את זה. כשאומרים למישהו אני רוצה להרגיש טוב, פירושו אני רוצה להרגיש את התחושה שיש לי, כשיש התאמה בין המציאות לרצון. הבנת? זה היה מסובך? אתה הבנת? אני לא הבנתי. מה את לא הבנת? את השאלה שלו את הבנת? את השאלה שלו את הבנת? כן. מה השאלה שלו? השאלה שלו הייתה למה אני מרגיש טוב כשהמציאות כרצוני, ולמה אני מרגיש רע כשהמציאות נגד רצוני. למה זה לא הפוך? נכון. ולא הבנתי את התשובה שלו. נסביר עוד פעם. תקשיבי. אם נגיד אני אומר לך, אם תשפוך מים על הרצפה, הרצפה תהיה רטובה. אם תנגב את הרצפה, היא תהיה יבשה. אז הוא אומר, למה זה ככה? מה, לא יכולנו לעשות הפוך? שאם אני אשפוך מים על הרצפה, היא תהיה יבשה, ואם אני נגב, היא תהיה רטובה? אבל זה שני דברים שונים. דבר אחד, אני שופך מים על הרצפה, ואז הרצפה רטובה, זה שני דברים שונים. אז הוא אומר, למה זה ככה? מה, אני לא יכול לעשות שאני אשפוך מים, היא תהיה יבשה? שאל, בסדר, אבל הוא כאילו בראש לא חושב, אוקיי, אני קורה מה שאני רוצה, אוקיי, זה דבר אחד, ועכשיו אני מרגיש טוב, זה דבר אחר. אז אני אומר, זה לא דבר אחר, זה אותו דבר. זה כמו, אם תשפוך מים על הרצפה, או אם המים ישפכו לך על הרצפה, זה אותו דבר. תראה, אם תשפוך מים על הרצפה, אז המים יהיו על הרצפה. זה נכון, כי שפכת אותם על הרצפה. כאילו, זה מילה נרדפת, זה לא שני דברים שונים. זה לא שיש דבר אחד, ויש עוד דבר. אם תאכל, תהיה שבע. לאכול ושבע, זה אותו דבר? לא. אם לא תאכל, תהיה רעב. אני לא אוכל, זה דבר אחד. זה שאני רעב, זה דבר אחר, זה לא אותו דבר. עוד שתי דברים שונים. למה כשמישהו אוכל, הוא שבע, וכשהוא לא אוכל, הוא רעב? למה? למה לא הפוך? זה שאלה חכמה. אבל אם אני אומר לך, כשמישהו לא אוכל, זה כמו להגיד, הוא לא אכל. זה אותו דבר. למה כשאני לא אוכל, זה אומר שלא אכלתי? רגע, אם אני כי לא אכלת ולא אוכל, זה אותו דבר. למה כשבן אדם אוכל, הוא שבע, זה שאלה חכמה? כן. כי זה שני דברים שונים. אני לא אוכל. כן. אני רעב. למה אני רעב? למה זה לא הפוך? וואלה, שאלה, בוא נבין, בוא נחקור, בוא נלמד. אבל נגיד לדוגמה, נגיד הייתי פה, הייתי לך דוגמה, נגיד אני אומר לך, הייתי פה ופה הייתי, זה אותו דבר? הייתי פה ופה הייתי. אכלתי תפוח, אכלתי תפוח ואת התפוח אכלתי. אותו דבר. אותו דבר. למה כשאכלתי את התפוח הזה, את התפוח אכלתי? הבנתי. מה זאת אומרת? זה לא משהו אחר, אם אני אשאל אותך, למה כשאכלתי את התפוח? זה לא סיבה ותוצאה, כאילו. בדיוק. אם יש לך, למה כשאכלתי את התפוח היה לי מתוק בפה, זה של החכמה, כי יש דברים ש... למה כשאכלתי את התפוח, אז התפוח אכלתי אותו? הבנתי. מה זאת אומרת? למה? זה הפירוש, זה אותו דבר, זה לא שם דברים שונים. הבנתי. פשוט? אתה הבנת את התשובה? כן. זה מסביר? לא, לא על זה אני טועה. כשאני טועה למה זה נכנס בשורש של המחשבה של בני אדם, שטוב זה שונה מהתאמה ברצון. זה טוב זה כאילו בנפרד. כאילו זה משהו חיצוני, אובייקטיבי. הרוב האנשים לא חושבים שזה שונה, הם לא מכירים בכלל את הסעיף של ההתאמה. הם חושבים טוב וזהו, טוב, יש משהו קוראים לו טוב, אני אשיג אותו. זה כאילו פלא בפני עצמו לגלות את זה. אבל אין פה פלא, אף אחד לא דיבר איתך על זה אף פעם. מישהו אשם לך בזה.